כועסנה, וואלה, מי? מה לא שמעת? לא שמעתי. בואי הנה, יש אווירה של חפלה בטברנה, כולם רוקדים די מקרינה, רגלים לנעים, את הראש לשחרר, הכל ביצ'י לא ממהר, באמת נתראה מחר בעוד יומיים, לך תכין את הצ'ק. סקל אם תוריד את הזבל, שטוף את הגג תוציא את הכלב. אין לך כלב, מה זה דוב? של השכנה שילמה לי טוב, היום סוף כל סוף מרגיש כמו מלך, באמת יודע למה גבי? למה? כי גבי משרת. אלון לשירותים, שמתי את המינים, אנסתי קיטני, מתאימה את החוטיני לצבע של הלמבורגיני, עושה לו שימי שימי, אז כפרה קימי קימי, עשיתי לו עיניים